היינו יכולים להציל אותו אם היינו משכנעים אותו ללכת להתחסן. אחי, חי שאוליאן, היה מתנגד חיסונים פעיל מאוד בשטח וברשתות החברתיות. מפיצי פייק ניוז זה אנשים שמכוונים אנשים למוות. ואני רואה אותו כאחד מהקורבנות המיותרים. אני מרגיש שנשרפת לי הנשמה. תרחמו על היקירים שלכם. אל תיתנו להם לעבור את מה שאני עברתי ועוד יעבור. תלכו להתחסן.